הפעם אני רוצה לדבר על אנשים שרוצים לעשות טוב, רוצים לעזור לעולם ורוצים לעשות טוב. ויש הרבה אנשים שנדמה להם שהתכלית בחיים זה לעזור לאחרים ולעשות טוב וכו' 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 וכו'. והם מתמקדים בלעשות טוב. והפעם אני רוצה להסביר שכמו הרבה שקרים בעולם, גם התכלית שנדמה לאדם שהמטרה בחיים זה לעשות טוב, גם זה זה שקר. וכמובן שבכל שקר יש משהו של אמת, אבל האמת היא לא מה שהבן אדם חושב. ועכשיו נסביר למה בעצם העניין של לעשות טוב, או אותם אנשים שרוצים להציל את העולם ולעשות טוב, למה הם בעצם חיים בדמיון אחד גדול. וקודם כל, ברמת העיקרון, בן אדם צריך לזכור שמצד האמת, לא משנה כמה טוב הוא יעשה בעולם, תמיד ימשיך להיות רע בעולם. וזה משום שהרע קיים בעולם, לא יעזור לך כלום. תעשה ככה, תעשה ככה, תמיד יהיה רע בעולם. ומאחר שתמיד יהיה רע בעולם, במילה זה אומר שכל השינויים שאתה עושה, הם רק שינויים יחסיים, זה רק משחקי מילים. אין לזה שום משמעות, תגיד שיש יותר טוב, תגיד שיש פחות טוב, זה לא משנה, מבחינה מהותית הטוב והרע תמיד קיימים. זה דבר אחד. וכמובן שיש פה הרבה היבטים, אז ננסה לתת אותם, וכל אחד אחר כך יתעמק בכל היבט ויבין את מה שזה אומר. היבט נוסף שצריך לזכור אותו, מאחר שלאף אחד בעולם לא ברור מה זה טוב ומה זה רע, ממילא לא שייך להגיד שאתה רוצה לעשות טוב. עכשיו, אתה יכול להגיד שאתה רוצה לעשות את מה שאתה חושב שזה טוב, או מה שנדמה לך שזה טוב בדמיון שלך, כי בין כל אחד יש לו דמיונות. נדמה לו דברים מסוימים, ואז הוא חושב שאם הוא רוצה את הדבר הזה, סימן שזה טוב. אבל אני אתן לדוגמה, נגיד אנשים, נגיד שעושים תרופות מצילות חיים. בן אדם המציא תרופה מצילת חיים, בן אדם מצא תרופה למחלת הסרטן, מצא תרופה למחלה סופנית כלשהי לכאורה, הבן אדם הזה עשה משהו מאוד רציני עבור האנושות. אבל קודם כל, מצד האמת, הוא לא עשה שום דבר. למה? כי בכל מקרה אנשים האלה בסוף ימותו. בסדר, אז הם לא מתו עכשיו, מתו בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה, בעוד 100 שנה, מה זה משנה, אבל בסוף מתו. תסתכל על הדברים בפרספקטיבה גדולה יותר. האם בסוף הם מתו? הם מתו. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? זה דבר ראשון. דבר שני, מי בכלל החליט שזה שהצלת להם את החיים זה טוב? אולי זה בכלל רע. הרי בסופו של דבר, בן אדם צריך למות, נכון? אולי למות זה יותר טוב? מי החליט שלחיות זה יותר טוב? למה? כי אתה חי, אז בגלל שאתה חי זה אומר שלחיות זה יותר טוב? מי החליט את הדבר הזה? כי ככה נדמה לך? כי אין לך מושג למה אתה... כי בן אדם אין לו מושג למה הוא חי. מצד האמת, זה טוב שאתה חי. זה טוב שאתה חי, ואתה אמור ליהנות מהחיים, ואתה אמור להגיע למצב שבו כל כך יהיה לך טוב שאתה חי, יהיה לך גם טוב למות. לא אכפת לך מתו חי, אבל תמיד יהיה לך טוב. אבל מאחר שבן אדם אין לו מושג למה הוא חי, אז הוא אומר, למה אני חי? באמת, למה אני חי? כדי לחיות. ואז הוא ממציא שהחיים זה דבר מאוד חשוב, ובגלל שהם מאוד חשוב, עכשיו אם הוא עושה תרופה מצילת חיים, אם הוא הצליח להאריך לחולה כלשהו את החיים בעוד שבוע, בעוד שעה, בעוד דקה, איזה גאון גדול הוא הצליח להאריך. אבל מי בכלל אמר שלהציל חיים זה טוב? אולי בכלל המוות זה יותר טוב מהחיים. אז מי בכלל החליט לך שמבחינה אובייקטיבית, זאת אומרת, אני יכול להגיד, כן, נדמה לי שלחיות זה יותר טוב, אבל מבחינה אובייקטיבית, האם באמת אתה בטוח שלחיות זה יותר טוב מהמוות? בפרט שבעולם שלנו יש תרוטציה, יש חיים ומוות, חיים ומוות, חיים ומוות. אז מי החליט שדווקא הצד של החיים הוא יותר טוב? אולי הצד של המוות הוא יותר טוב? ונניח שבן אדם ימציא תרופה, ונניח שהחיים טובים, זאת אומרת שלחיות זה המטרה, ונניח שבן אדם ימציא תרופה שעוזרת לאנשים לחיות לנצח, האם מצד האמת הוא באמת עשה דבר טוב? לא בהכרח. כי מאוד יכול להיות, כי מצד האמת מי שיתבונן במהות יראה שזה לא משנה, כי בני אדם סובלים בין כך ובין כך. גם בן אדם בריא סובל, וגם בן אדם חולה סובל, וגם בן אדם חולה סופני סובל, וגם בן אדם אחר סובל. כולם בכל מקרה סובלים. עכשיו מה, וכי אנשים חולים סובלים יותר מאנשים בריאים? זה לא נכון. כל בן אדם סובל לפי רמת התסכול שלו במציאות. ככל שאתה מתוסכל יותר, אתה סובל יותר. זה בכלל לא משנה אם יש לך כסף, אם אין לך כסף, אם אתה עם חובות, בלי חובות, בריא, עשיר. לא משנה. השאלה עד כמה אתה מתוסכל מהמציאות. ובמילה זה אומר שגם אם מישהו יצליח למצוא תרופה של חיים נצחיים, מה זה נתן? מה, וכי אנשים נהיו מאושרים? אנשים בכל מקרה סובלים. ועכשיו, לכאורה, אז מה התרופה האידיאלית? התרופה האידיאלית, או מה המצאת הגלגל? אם תצליח לגרום לאנשים להיות מאושרים בשלמות, זה הדבר הטוב ביותר בעולם. כי לכאורה, מה יכול להיות יותר טוב מאשר שכולם מרגישו טוב?
ואף על פי כן, בן אדם צריך לדעת שיש פה מי שחושב שהוא יציל את העולם, שהוא יגרום לאנשים להרגיש טוב, ובפנים אני מדבר על שינוי פנימי, שהוא יגרום לכולם להרגיש טוב, שהוא יציל את העולם. זה אומר שהוא חי בדמיון אחד גדול, כי במציאות שלנו יש גם טוב וגם רע. ולאהוב את המציאות בשלמות פירוש, ולהבין את המציאות בשלמות פירושו להבין למה יש גם רע בעולם. כי גם לרע יש זכות קיום, לא רק לטוב. ובן אדם שהוא טוב, באמת הוא צריך להיות טוב גם כלפי הרע. לא יכול להיות שאתה טוב רק כלפי הטוב. אם באמת אתה טוב, אם באמת יש לך אהבה אמיתית לעולם, אתה צריך לאהוב את הדברים הרעים בדיוק כמו שאתה אוהב את הדברים הטובים. וזה נקרא אהבה אמיתית. זאת אומרת, אם אתה מצליח להביא את עצמך למצב שבו אתה אוהב את הטוב, אתה אוהב את הרע באותו מידה, רק אז אתה באמת מבין מה זה בכלל טוב אמיתי. אבל בן אדם שחושב שיש רע בעולם, אפילו נדבר על רע פנימי, שיש רע בעולם, רע פנימי, והוא רוצה לעזור לאנשים להרגיש טוב בפנים, להיות מאושרים, לחייך, כמו שהרבה אנשים אומרים, כן, בוא נגרום לאנשים לחייך, וזה עושה לי טוב על הנשמה, שאני גרום לאנשים לחייך. אתה מאמלל אותם. למה אתה מאמלל אותם? כי מצד האמת, החיים כבר טובים. זה שרע לבן אדם בחיים, זה עצמו טוב. נכון שבן אדם לא מבין למה. אבל אם היית מצליח להבין למה רע לך בחיים, היית מבין שזה שרע לך, זה עצמו טוב. זה עצמו שרע לך, זה עצמו דבר טוב. עכשיו, ברגע שבן אדם רע לו, ואתה בא אליו וגורם לו לחייך, אתה בעצם עשית עכשיו דבר רע. למה עשית דבר רע? כי במקום להסביר לו שכבר עכשיו טוב לו, שזה שרע לו, זה שכואב לו, זה שהוא סובל, זה עצמו דבר טוב, במקום זה מה עשית? במקום זה, הסתת את מחשבתו למשהו אחר וגרמת לו לחייך. אבל מה בעצם עשית? גרמת לו לחשוב שזה שהוא חושב שרע לו זה נכון. כי אלה שבאים לדוגמה לבית חולים אומרים לנו, תשמח שאתה חי, תשמח שאתה חי. או החוכמולוגים של חצי הכוס המלאה, בן אדם רע לו בחיים, אומרים, כן, אבל תסתכל חצי הכוס המלאה, אבל אתה חי, אבל אתה עדיין בריא, אבל עדיין ככה, מה זה השטויות האלה? הדברים האלה גורמים לבן אדם לסבול, למה? כי אז הם מחזקים את שולת המחשבה, שמה שנדמה לו שרע לו זה באמת רע לו. ובן אדם לא קולט, שגם מה שנדמה לו שרע, גם זה טוב. ואנשים שהם בעד להפיץ טוב בעולם, להפיץ טוב בעולם, להפיץ טוב בעולם פירושו לאהוב גם את הרע. לא יכול להיות שאתה תגיד, אני רוצה להפיץ טוב בעולם ולכן נמצא את הרע, נשחט אותו ונהרוג אותו וזהו. לא, להפיץ טוב בעולם פירושו לאהוב גם את הרע. מה אתה כל כך נגד הרע? אם אתה באמת אוהב את העולם, אוהב את החיים, למה אתה נגד הרע? למה אתה בכלל רוצה לעזור לאנשים? כמובן שיש בזה הרבה עומקים שונים כאלה ואחרים, אבל בעיקרון, בבן אדם שחושב שהוא רוצה להציל את העולם ושהוא רוצה שבעולם יהיה יותר טוב, למען האנושות, למען הכלל, למען הפרט, כל מיני דברים שאנשים משתמשים בדברים האלה, בן אדם שבאמת מתכוון לזה, כי כמובן יש אפשרות להתכוון לזה כלא יותר מאשר משחק. זה משחק, בוא נשחק ככה, בוא נציל את העולם. כן, משחק. כמו ילד שלוקח לגו, בונה חיילים, אומר, עכשיו אני אציל אותם. מה תציל אותם? מה זה רק לגו? כן, אבל אלא בשביל משחק, בוא נציל אותם. או בן אדם נגיד שמשחק במשחק עכשיו הוא נסה להציל. מי אתה מציל? הרי זה רק משחק, אף אחד פה לא נמצא בשום בעיה. אם אתה מתייחס לחיים בצורה כזאת, אין שום בעיה. אבל אם אתה באמת חושב שצריך להציל אנשים, אתה בבעיה מאוד חמורה. בן אדם צריך להציל את עצמו מהטיפשות שבו, שחושבת שהוא צריך לעזור לאנשים אחרים. כי בן אדם רוצה לעזור לאנשים אחרים, רק בגלל שהוא סובל. הוא סובל מכך שהם מרגישים רע. בן אדם בעצם מנסה, כשבן אדם עוזר לאחרים, הוא בעצם מנסה להציל את עצמו מהטיפשות שבו, שגורמת לו לחשוב שיש בעולם רע. ובן אדם שהוא אמיתי באמת, הוא צריך לדעת, הוא צריך קודם כל להציל את עצמו, ולהציל את עצמך פירושו להבין שאין את מי להציל, שאין דבר כזה רע. שהרע עצמו הוא עצמו טוב. זה שמישהו סובל, זה עצמו טוב. זה מושלם בשלמות שאין שלמות אחריה. אם תבין למה הוא סובל, תבין שזה שהוא סובל, זה עצמו מושלם. וזה עצמו, ההבנה הזאת של האדם שמבין שהכל טוב, רק אז הוא דווקא כן יכול להציל את העולם. זאת אומרת, אחרי שהבנת שאין את מי להציל וזה שיש רע זה עצמו טוב, עכשיו עם הדבר הזה אתה יכול להציל אחרים. אבל אתה מציל אותם, לא באמת אתה מציל אותם, כי הכל כבר טוב. אתה מציל אותם לא יותר מאשר משחק. ובשורה התחתונה, הרעיון של האדם שחושב שהוא צריך לעשות טוב, לעשות טוב, לעשות טוב, זה נובע אך ורק מהטיפשות של הבן אדם שלא מבין שאין בעולם שום דבר רע. כי אם בן אדם היה מבין שאין בעולם שום דבר רע, ממילא זה היה מוציא אותו מהדמיון שלו
שהוא צריך להציל מישהו, או צריך לעזור לאחרים, או כל מיני דמיונות כאלה ואחרים. ואם בן אדם יבין את זה, אז הוא באמת ראוי להציל אחרים, רק אחרי שהוא הבין שאין את מי להציל, ושיהיה לכולם יום של הצלה אמיתית, שבה מצילים את המציל, דהיינו מצילים את מי שלא צריך להציל אותו. תודה.